אתם יודעים, יום אחד אני אעשה תחרות של השמות הכי מפגרים אולי למסעדות. אני בדיזינגוף בתל אביב, הרחוב קצת ריק. הולך ל-ABCD או משהו כזה. ABCD, נכון? אוכל דרוזי הבנתי. וואו, יאללה, הגענו למקום. תודה רבה. אוי, יש פה הכל אלכוהול, מה זה? בדלית אל כרמל זה לא היה עובד. מה נשמע? שלום. ABCD, אני כאילו, מה זה השמות האלה? אי אפשר קצת לחשוב? להשקיע קצת? אותנטיק בר, קוקטיילס אנד דינר. זה קיצור. אז כאילו יצאתי פיתה דרוזית, את אומרת. בגדול, כל המנות הן מנות יחסית קטנות, וייב כזה של שיירינג, של לפתוח שולחן. אל תסתכל פה שיירינג, אתה לא מקבל שום דבר, שלא יתחיל לחשוב פה עכשיו. תראי, קובניה אני רוצה לטעום. קובניה מצוינת. כן, אבל בואי נתחיל בזה. התחיל בראשונות. חשבתי דווקא על הקובה. קובה סורי. כן, ומלפוף, מה זה מלפוף בכלל? זה העלים של הכרוב? מלפוף זה כרוב ממולא. אוקיי, אנחנו ניקח את הבשרי. הג'יבנה זה גבינה שהוא מכין פה לבד או שהוא... לא, זה גבינה ערבית, גבינת בקר. אנחנו בעצם מעשנים אותה במרווה, צורבים אותה על המחבת, ממש כמו סטייק גבינה כזה, מנה ממש מצוינת. אז ניקח גם אותה, ואז נלך לקובניה. נראה לי מספיק, לא? גם האז'ינה ספיחה זאת מנה מאוד מאוד מומלצת. לחוך זאטר, שערות אופים, בצל וסומה. אבל זה נראה לי יותר מדי אוכל לאדם, לא? אני לא מגזים? לא. וואו, באמת, זה כאלה קטנטון. לא, זה לא כל כך קטן. זה פשוט מנה שהיא חובה בעיניי. יאללה, תביאי, נו, 60 שקל, נעמוד בזה. תודה. הנה. טוב, לקחתי יותר מדי אוכל, אבל נראה לי מבטיח, לא? בוא נראה. תרצה לימון? לא. לימון זה דת, יש טעם לוואי. משלמים משכנתה על הדבר הזה. אני שוקל להפסיק, דרך אגב. צריך להיגמל מזה. יקר מדי. אנחנו גם בהפי אאואר עכשיו, יש 20% על השתייה ועל האלכוהול. באיזה שעות ההפי אאואר? וואלה. מ-5 עד 7. מ-5 עד 7, 20% הנחה על הכל? כן. טוב, אולי תקבל משהו, אולי אני אזמין עוד משהו. איזה כיף. קודם כל יש לנו פה את השיש ברק. לא הזמנתי. לא הזמנת את זה, אבל השף חייב שתטעם את זה. זה האז'ינה ספיחה, ויש לנו פה את הקובה סורית המצוגנת. יש לך פה בצד היולי לימון כבוש. אני אגיד שהקובה סורית רותחת, ממליצה לך לחצות אותה לשניים, לחכות איזה דקה, לשים מעל לימון, לטבול ביולי, לאכול עם הצנון. תודה. איך אני אוהב שנותנים לי הוראות איך לאכול, זה חם מדי, תחצה. מה שאני רואה פה בצלחת, והוא מאוד מוזר, שהרוטב יותר גדול מהקובה, ובכלל, היולי עם קובה, למה? מרה בטחינה או ברוטב שיותר מתאים למטבח הזה, מאשר מיונז. לא נכוויתי, אתם רואים? היולי לא רק שהוא גדול, הוא גם לא טעים. זה היולי עם לימון משומר, שזה לוקח את זה למחוזות של טעם שאני אישית לא רוצה להכיר. הקובה עצמה בסדר, קצת קטנה וקמצנית, אבל זה הזהירו אותנו. מה קורה פה? לא קיבלתי פה הוראות, אבל אני מבין שכדאי אולי לשים את הלימון. לא רואים פה את העוף, מקווה שיש למטה, פה רואים. תיאבון, אז הולך להיראות קשה. וואו. ואני אומר וואו, על פספוס קטן לצערי. יש פה שמנת חמוצה שמשתללת על כל הטעם. אני יודע שיש פה עוף, אבל אני לא מרגיש אותו בטעם. אני מרגיש הכל שמנת חמוצה ועלים ירוקים. עכשיו יש לי גם שאלה אליכם. אני נראה לכם כמו פח זבל, ששפים שולחים לי אוכל כל הזמן לטעום? הרי אני בא למסעדה, אני שואל את המלצרית, אני מתייעץ איתה, ואני שומע מה היא ממליצה, זה היא לא המליצה. אז זה שהשף מתעקש לשלוח לי את זה, זה מעצבן אותי, אחד, כי יש יותר מדי אוכל,
2, כי אני גם אשלם על משהו שלא רציתי, ו3, אני נאלץ להכניס לגוף שלי עוד קלוריות מיותרות. זה הג'יבנה. במה השישבק ממולא? יש בפנים בשר כבש וצנוברים. תקשיבו, הבעיה שלהם חוזרת על הכל. לא מרגישים את הבשר, אני אומר לכם. בגלל שכל היוגורט פה, לבנה, הכל כל כך חמוץ. הבצק נורא, ולקחתי ביס והייתי בטוח שאני טועם כיסון ממולא בלבנה. לא מרגיש, נשבע לכם, לא מרגיש את הבשר ולא מרגיש את הצנוברים. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. טוב, האמת, אם הייתי יודע שזה כזה מלא דבש, הייתי מזמין את זה כאופציה האחרונה, כי עם כל הקוב וכל הדברים שאני אוכל והדברים שלא קיבלתי, זה להכניס קינוח, אבל אני לא רוצה שזה יתקרר. הדבש משתלט פה גם על הכל, אתה מרגיש אותו, את המתיקות. הגבינה עצמה היא טעימה מאוד, אבל הציפוי של התירס ששמו לה, בעיניי פחות מדבר. אני מניח שהרעיון היה ליצור איזושהי הרגשה של קריספיות, אבל בואו נחשוב ביחד. אחרי שאתה מפזר את הנוזל הזה, את הדבש מעל, יהיה לך קריספיות? אין סיכוי שיהיה לך קריספיות. זה הכל הופך להיות משי, ואז יש לך איזה טעם מוזר כאלה, כמו חול בפה, לפני שאתה מגיע לגבינה, וזה מיותר. אחרי זה אני אנקה את זה קצת ונעשה מזה קינוח. נקסט. יש לך פה את הקובניה. אוכלים אותה גם עם הלימון, גם עם הצנון, גם עם הבצל הירוק. וזה המלפוף המסרי. נהיה לפני האוכל. לשקר אותי. עם צ'ייסרים. לצלם אסור. אני ממש מתנצלת. לא, תשימי לו לאחר כך. שלא יתחיל לרעוד לי פה. אתה תסתכל ותקבל אחר כך. הבסיס כאן נראה כמו שאני מכיר קובניה, שזה סולת עם בשר נע. למעלה, הבשר המטוגן. מה יש לו עם צנון? אצלי צנון זה כללה. כשאתה קורא למישהו צנון, אתה מעליב אותו. האם הוא רומז משהו? שכל מנה נכנס כאן צנון. נתחיל יותר עם החלק של הבשר הנע. כאן זה לפי המתכון המקורי. תקשיבו, כשאוכל הוא מצטיין, לא צריך לשחק איתו ולשים כמויות של דבש ותירס. כשהאוכל טעים, שזאת מנה מנצחת, למה לקלקל? זאת מנה מנצחת, ולא לוקח לא את זה, לא את זה וגם לא את זה, ובטח לא את זה. תודה ושלום. הגענו למלפוף המפורסם, נראה כמו נקניקייה. מה שאני אגיד לכם, מריח טוב, קצת מתפרק. מה זה כל האורז הזה? וואו. איזה מוזר. זה מזכיר קצת לפתן פולני של סבתא שלי, ואני מנסה להבין למה. מה עושה את המתיקות פה? אני לא רואה פה ענבים או שזיפים. נכון, טעים לכם? גם לשון רבים, וגם את יודעת שאני לא אענה לך. מנסה לדלות מידע, מה? חשבת שאשתקה, שתיתי מעט. תראי בביקורת. אני אביא עוד סיבוב, אל תדאג. לא, לא, לא. עוד 3 גם נמצא. לא, לא. לא יעבוד. מה איתך? האמת שקינוח כבר היה לי. הג'יבנה והדבש. לא. סוג של חמוץ מתוק. זה מנת פתיחה. מה יש יש לנו קינוחים? קודם כל יש את הלילות ביירות. זה שכבת של סולת נמסה, מחמאה וחלב, שכבת קרם וניל, ממש מצוין. איכילוב לא רחוק. גם הקרדיולוג פה בסביבה. תודה רבה. נהנת? לילות ביירות מזכיר לי שלא אמרתי את הדבר הכי חשוב פה. אנחנו מדברים על שף דרוזי, לא יודע אם אתם מכירים או לא, שהיה במשחקי השף, והמטבח הדרוזי, אם אתם שואלים אותי, זה מטבח לבנוני באמת.
בכלל המטבח הצפוני בישראל זה מטבח לבנוני. אם הוא טוב, אם הוא רע, אז אולי זה מטבח סורי. וזאת ההוכחה אולי, כי הכינוח הכי טוב של המטבח הלבנוני זה לילות ביירות. לא שאני רוצה לשבת בביירות בלילות ולחטוף איזה טיל של חיל האוויר, אבל פעם זה היה רומנטי. וואי, יש פה מלח למטה, אהבתי. טוב, אכלתי את זה בהמון מקומות, הפרופורציות קצת שונות. כאן הסולת זה נורא מעט, הקרם הוא מאוד גדול, ראיתי גם אופציות אחרות. טעים, נאמן למקור, נאמר. זה החשבון שלך? תודה רבה. 295 שקלים עולה ארוחה, וזה עוד אחרי, אני מזכיר לכם, הנחה של 20% על האלכוהול ועל האוכל, שזה כיף גדול באפי אאואר, שבמקרה נפלתי עליו. אנחנו גם נוסיף כמובן את מה שהם לא הכניסו, את ה-62 שקלים של השישברק, מה שבעצם זה הופך את זה ל-320 שקלים אחרי ההנחה, ונשלם. דווקא השם של המסעדה היה צריך להיות רמז גדול, A, B, C, D, לחזור להתחלה, לחזור לשורשים. הרי מה קרה כאן? יש פה שף יצירתי, שף שרואים שיש לו יד טובה, אבל הוא החליט לקחת את כל הבייסיקס ולהפוך אותם לדברים מיוחדים, וכאן התחילו כל הנפילות והשילובים הבעייתיים, מהטירס בדבש, בגיבנה, היולי, בקובה, ושלא לדבר על שישברק, שהיו רק בטעם של יוגורט ובצק. חבל. היו גם כמה מנות טובות, ואני מצפה מהשף, לואי חלבי, לעשות שינוי במטבח ולשפר את הציון בביקורת הבאה שלי. כעת הוא מקבל 6.5 במדד שלנו.